אוקיי, כבר צהריים, אז צהריים טובים. אני אשתדל לעמוד בזמן הקצר שנותר לי, ומה שאני רוצה לדבר עליו היום זה בעצם קורס, קורס חדש שניתן השנה במכללת אורנים, שהשם שלו הוא גוגל ארת, מפות אינטראקטיביות כסביבות למידה. ההקשר בעניין הזה הוא חשוב מאוד. הקורס ניתן, כפי שאמרתי, במכללת אורנים, שהיא מכללה להכשרת מורים, והתחום, והסטודנטים היו סטודנטים שברובם היו סטודנטים לגיאוגרפיה, אבל לא רק. הם באו מכל תחומי מדעי החברה והרוח. כאשר המטרה של הקורס הייתה כפולה, מצד אחד להכיר את המפות האינטראקטיביות, להבין מהי מפה אינטראקטיבית ומה ההבדלים בין מפות רגילות למפות אינטראקטיביות, וגם לחקור את האפשרות לקיים למידה, לפתח למידה בסביבות האלה, דברים שמעבר למה שניתן לעשות באמצעות מפות רגילות. אז בואו נתחיל אולי באמת בשאלה מהי מפה. כי אנחנו עוסקים בתחום של מפות אינטראקטיביות, ואנחנו רגילים להתייחס למפה, למשל, ככלי לייצוג המרחב. המטרה של המפה היא להציג לנו בצורה סימבולית, בצורה מופשטת, את המרחב. בדרך כלל אנחנו רואים, התהליך שבו אנחנו מייצרים מפה זה תהליך של הפשטה. אנחנו מתחילים מאיזה, למשל, צילום של לוויין, מורידים ממנו הרבה מאוד דברים ונשארים רק עם הדברים שאנחנו חושבים שצריכים להישאר על מפה. המפה לא משרת אותנו רק כייצוג, לא רק כמראה של המציאות, אלא היא גם כלי להתמצאות במרחב. המטרה של המפה היא לשמש אותנו כלי, לעזור לנו בניווטים, בהקשרים שונים של מדידות, של שטחים, וגם משמשת אותנו ככלי חקר. כלומר, על ידי קריאה נכונה של המפה, אנחנו יכולים להבין וללמוד על תופעות חברתיות שיש להן משמעות מרחבית, קשרים בין אוכלוסיות לפיזור שלהם, קשרים בין משאבי טבע לבין אוכלוסיות, וגם תופעות שהן לאו דווקא גיאוגרפיות במהותם. אנחנו יכולים על ידי המפה להציג כל תופעה בעצם שיש לה איזשהו היבט שהוא היבט מרחבי. ואני רוצה להציע עוד דרך להסתכל על המפות, והדרך הרביעית היא בעצם להסתכל על המפה כתוצר תרבותי המשקף את הידע האנושי שבתוכו המפה הזאת נוצרת. כשאנחנו מסתכלים על מפות, אנחנו יכולים לראות ולקרוא מתוכם הרבה מאוד מידע על הידע של מי שכתב את המפה, על הערכים של מי שיצר את המפה, על יחסי הכוח הפוליטיים שקיימים, שבגינם נוצרות המפות. קחו למשל כדוגמה את הנושא של קביעת גבולות. נושא שבהקשר הישראלי הוא מאוד מאוד אקוטי. איפה עובר הגבול בין ישראל לסוריה? ישנה יותר מאופציה אחת, וישנם מפות שונות שבהקשרים שונים מראות מציאות אחרת, שהיא נגזרת גם של התפיסה הפוליטית, החברתית, כל מה שקשור לתודעה המרחבית והטריטוריאלית של אותו גורם שיוצר את המפות. את כל הדברים האלה בעצם אפשר ללמוד דרך מפות, כך שהמפה מאפשרת לנו הרבה מאוד סוגים של למידה, למידה מאוד אינטרדיסציפלינרית שקושרת גם בין תחומים של גיאוגרפיה, היסטוריה, פילוסופיה, תרבות, ותכף זה יופיע בהמשך, נראה לי שאני רצה ולא מתייחסת למצגת. אז
מהי מפה דיגיטלית? הגדרנו מפות, ואנחנו יודעים עכשיו מהי מפה באופן כללי, אבל מהי מפה דיגיטלית? מפה דיגיטלית, סליחה, מהי מפה אינטראקטיבית? מפה אינטראקטיבית היא לא סתם מפה דיגיטלית. כי מפה דיגיטלית יכולה להיות באמת מפה שעברה תהליך של דיגיטציה. בעצם אני חושבת שאני מתחברת כאן גם למה שנאמר היום בקינוט לגבי ספרים. הספרים הדיגיטליים הראשונים היו ספרים שרק סרקו והיו בעצם שיקוף של ספר שהיה קיים במציאות. אבל המפה האינטראקטיבית בעצם מייצגת את אותו רעיון של הספר בגרסתו הדיגיטלית המשופרת. כלומר, היא מנצלת את התכונות האינטראקטיביות של המחשב ומאפשרת למשתמש לקבל החלטות לגבי המידע המוצג על המפה ולבצע פעולות על גבי המפה. כלומר, זו סביבה שמשתפת את המשתמש, מערבת אותו, זו סביבה פעילה. אותו משתמש שמשתמש במפה צריך לקבל הרבה החלטות לגבי איזה מידע הוא רוצה להציג על המפה. יש לו כל מיני אפשרויות, יש לו כל מיני כלים. תכף, אם יהיה לי זמן, יש לי קישורים. ואני אתן גם את השמות כך שתוכלו לראות בבית אם תרצו. מה הם המאפיינים הגנריים שמאפיינים את כל המפות האינטראקטיביות? מפות אינטראקטיביות בנויות בצורה של שכבות. דיבר על הנושא של השכבות אלון עכשיו, הנה אני מתחברת גם למה שאלון אמר. וישנן הרבה מאוד שכבות, תכף אני אדבר עליהן. והדבר השני זה העניין של הזמינות של כלי המשתמש, יש הרבה מאוד כלים, וגם על זה אני מיד ארחיב. איזה שכבות אנחנו יכולים לראות במפות אינטראקטיביות? כאן גם המבחר הוא מאוד מאוד גדול. אנחנו מדברים לפחות על שלושה סוגים. שכבות ממקורות מידע מוסמכים, ביניהם, כמובן אם אנחנו מדברים על גוגל כמקור שאוסף ומאגם מידע מהרבה מקורות מוסמכים. אם נכנסתם לגוגל ארת' ראיתם שיש שם שכבות של נאסא ושל כל מיני מקורות אחרים. ישנן שכבות שהן שכבות אישיות, שאותם המשתמש יכול ליצור בעצמו, וישנן שכבות שהן שכבות ציבוריות, כלומר כאלה שמשתמשים יצרו לעצמם אבל שיתפו, וניתן ליהנות משל אחרים ואפשר גם לשתף עם אחרים במפות שלנו. השכבות, וזה אחד המאפיינים המעניינים לעומת המפות המסורתיות שאנחנו מכירים, הן שכבות גדושות. כלומר, אנחנו מדברים בתהליך לא של הפשטה שמאפיין את המפות הישנות, אלא תהליך של גודש. כלומר, יותר ויותר מידע, יותר ויותר פרטים, פרטים שהם לאו דווקא פרטים שאנחנו רגילים לראות במפות, ואולי להפך, במפות המודרניות, אסור שיופיעו פרטים מהסוג הזה. לגבי הכלים, גם מבחינת הכלים אנחנו רואים שפע עצום של כלים שמספקות לנו המפות האלה, וחילקתי לכם אותם כאן לפי תחומים. כלי ניווט ברוב המפות, ותכף תראו את זה בהשוואה שאני אציג לכם, יש כמובן את האפשרות של זום אין, זום אאוט, תנועה בתוך המפה. אנחנו לא תלויים בגודל התדפיס של המפה, אלא המפה, אנחנו יכולים לקבוע בה את התנועה, אנחנו יכולים לעבור ממקום למקום, אנחנו יכולים לאתר מקום, והמפה פשוט תקפיץ אותנו לשם. יש כאלה שיגידו שמבחינה לימודית זה אולי קצת בעייתי. שהתוכנה עושה את זה עבורנו ולא אנחנו אלה שמתמצאים בתוך המפה. הסוג השני של הכלים זה כלי חקר ומדידה, סרגל מרחק,
שזה הדבר הבסיסי שקיים כמעט בכל הסביבות, אבל גם למשל סרגל זמן, לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בגוגל ארת יש אפשרות לראות מקום מסוים גם לאורך זמן, כלי חקר מאוד מאוד מעניין כדי לעשות השוואה לגבי התפתחות של מקום מסוים לאורך זמן. מה קרה שם מבחינת התיישבות, מבחינת מפלס המים, אנחנו מסתכלים על הכינרת למשל, או דברים מהסוג הזה. גובה, גם חלק מהמפות נותנות לנו גם מידע על גובה, ודבר שכמובן לא ניתן לקבל במפות רגילות. כלי כתיבה, הרבה מאוד כלי כתיבה, הזכרתי את הנושא של יצירת שכבות אישיות, סימון צירים, סימון דרכים, סימון מיקומים ומקומות, כל הדברים האלה קשורים לכתיבה, וכלי שיתוף שכבר הרחבתי עליהם את הדיבור. לגבי המפות, שאלתם אותי איזה מפות קיימות ואם אני יכולה להציג כאן, יש לי זמן, מיקי? אוקיי, אני אתן את השמות ותיכנסו אליהם לבד. יש ללמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יש קובץ של מפות אינטראקטיביות מאוד מעניינות, אבל בנושאים מאוד ספציפיים. מבחינת הדירוג שלהם, רמת האינטראקטיביות שלהם גם הכי נמוכה, מיד אני אראה. ישנה מפה חינוכית מאוד מעניינת שנקראת מאפ מייקר של ה-National Geographic, שנותנת דברים מאוד מעניינים, שכבות מאוד מעניינות. Batch Geo, מפה, היא בסיס של מפה בגוגל ארת, שלא נותנת כלום מבחינת התוכן, אבל מאפשרת לייצר שכבות אישיות בצורה מאוד מאוד קלה, בקופי-פייסט מתוך ספרדשיט, מתוך גיליון אלקטרוני. כמובן, אתם בטח מכירים את ה-Waze בגרסה הניידת שלו, עם השכבות השיתופיות שמאפיינות אותו. Google Maps, שאני בטוחה שאני לא צריכה להרחיב את הדיבור עליו, וטרנדס מאפ, שבעצם מפה ששופכת את ששואבת מידע מטוויטר ומאפשרת למשתמשים לכתוב מילת מפתח ולראות את האופן שבו הדיונים בטוויטר נכון לעכשיו ברמה של זמן אמיתי מתרחשים סביב אותה מילה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים למשל על אירועי אולימפיאדה, ואנחנו נכתוב באולימפיאדה לונדון 2012, נראה איפה השיח הזה יותר פופולרי על פני המפה, וככה לגבי נושאים שונים ומשונים. אני עשיתי עם הסטודנטים למשל בדיקה של המילה earthquake, שזה כמובן רעידת אדמה, בשעה שהייתה רעידת אדמה, וראינו באמת איפה ישנן רעידות אדמה עכשיו בעולם, וכמובן כשזה היה באזורנו, אז ראינו גם הרבה דיבור ודיווח על כך בטוויטר מהאזור שלנו. כשכל אחת מהמפות האלה נותנת משהו אחר, אני לא אעבור על כל ההשוואה, היא מאוד רחבה, אבל יש שוני עצום בשכבות שניתנות במפות האלה. הכלים הם שונים וצריך להכיר אותם כדי לדעת לעשות בהם שימוש. מאפייני השיתוף הם שונים, החל ממפות שאין בהם בכלל שיתוף, כמו המפה של הלמ"ס, וחלה במפות שאפשר לשתף אותם ברמת תוצר סופי, אבל לא אינטראקטיבי, וכמובן גם מפות שאפשר לבנות ביחד, וכמובן שגם ברמת העדכניות אנחנו רואים שוני עצום בין המפות, נותנות הרבה מאוד אפשרויות, וכמובן שצריך להתאים את המפה לצורך הלימודי, וזה בעצם מה שעשינו בקורס הזה. הזכרתי מה אפשר ללמוד, גיאוגרפיה, היסטוריה, תרבות דיגיטלית ולמידה והוראה בסביבה מתוקשבת. זה כל המטרות שלנו שהגדרנו כמטרות הקורס. אנחנו היינו רוצים שהתלמידים ידעו גם להשתמש במפה לצרכים גיאוגרפיים, אבל גם יבינו דרך המפה, הם ילמדו לא רק על התחום, אלא גם על התרבות הדיגיטלית.
ואמרנו שמפה היא תוצר של תרבות, והמפות הדיגיטליות הן תוצר של התרבות הדיגיטלית, ואפשר ללמוד מהם המון על התרבות הדיגיטלית. וכמובן, היות ואנחנו מדברים על קורס שניתן בהכשרת, במסגרת הכשרת מורים, אז הנושא של למידה והוראה בסביבה מתוקשבת היה גם אחד הדברים שחשבנו שאפשר להראות בסביבה הזאת. מה ניתן באמת ללמוד ממפות אינטראקטיביות על החברה הדיגיטלית? אני אגיד רק בשתיים, שלוש מילים. אתם רואים את הכותרות כאן. ערעור מעמדה של סמכות הידע מאוד מאוד בולט במפות השיתופיות, בעיקר בגוגל ארת. העובדה שהידע שמופיע שם מעורבב, גם ידע מאוד מאוד מקצועי עם ידע משתמשים, ואנחנו לא יכולים לדעת האם הידע שמוצג הוא אמיתי, לא אמיתי, אמין, לא אמין, וכל הסוגיה של אמינות הידע במרחב השיתופי בא לידי ביטוי מאוד בולטת בגוגל ארת, וזו הזדמנות נהדרת לדבר על העניין. תרבות של שיתופיות מאוד בולטת, וכמובן כל הנושא של הגלובליזציה, התייחסות לגלובלי, אני יכולתי לדבר על זה שעה, אין לי זמן, אז אני עוברת הלאה. אתם יודעים, אני לא ארחיב יותר מדי על הקורס עצמו, אבל אתם יכולים, אני אספר אולי, אני אספר קצת על התהליך, על תהליך הלמידה בקורס. בקורס הזה היו, הסטודנטים קיבלו 5 מטלות. כל מטלה, הם עברו כמה שלבים. בשלב ראשון הם היו צריכים לחקור באופן אישי ושיתופי את אחת הסביבות. בשלב השני הם היו צריכים לבנות תוצר בסביבה הזאת ואותה להציג במליאה. ובשלב השלישי הם נדרשו להציג את זה במליאה ולקבל משוב עמיתים, כאשר התוצר היה לא רק פעילות במפה שהם קיבלו כדי ללמוד על המפה, אלא גם בנייה של מערך שיעור עבור סטודנטים, עבור תלמידים שלהם, תלמידים שהם ילמדו בבית הספר באמצעות המפה. זה היה התהליך, ובזה אני גומרת. מה השיגה הלמידה בקורס? אז קודם כל אנחנו יכולים לראות, וזה גם בא לידי ביטוי במשובים ובתוצרים שהם הגישו, למידת חקר, למידה פעילה, למידה עצמית, למידה שיתופית ולמידת עמיתים בא לידי ביטוי, למידה מכוונת תוצר, מודלינג כמובן של הוראה בכיתה מתוקשבת, הקניית מיומנויות בפיתוח מטלות מתוקשבות, ואחרון אחרון חביב זה ההיכרות עם התרבות הדיגיטלית דרך המפות האלה. אני מרגישה שאני עשיתי את זה בספיד, אבל אוקיי. טוב, תודה רבה.